בחלמנו שבמחוז לודג' הקימו הגרמנים את האתר הראשון לרצח המונים בגז. בין דצמבר 1941 לינואר 1945 נרצחו בחלמנו מעל 200,000 יהודים ו5,000 צוענים מלודג' והסביבה. הקורבנות נחנקו מגז שנפלט מהמנוע לתוך מסעית אטומה. היו שם 3 מכונות של גזים. הגז של המנוע נכנס פנימה. היה רשת על הרצפה של הזה, ונכנסו לכל אוטו, נכנסו 80, והיה אוטו יותר גדול, נכנסו 100, ושנסעו מחלמנו ליער, זה היה 4 קילומטר. כשנסעו לשם, אז הגז נכנס למכונה, כשפתחו את הדלתות ראית, כולם היו פצועים. כל אחד רצו לשרוד, רצו לחיות, אז כל אחד שרט את השני. משהו זוועתי. שהגיעה המשאית לתנור, נכנסו 2 אנשים, והתנור כבר היה דלוק. מה זה דלוק? היה שם רשת של ברזל, של רכבות, והם שמו שכבה עץ, הדליקו את זה, שכבה אנשים, שכבה עץ, וככה זה היה כל יומיים.